אני אחמד אבו גנם, נולדתי במזרח ירושלים, אבא ל3 ילדים, יש לי נכד בן 3. אני עובד כנהג אוטובוס. 8 לאוקטובר אני יצאתי לבני ברק באוטובוס. עדיין לא ביטלו הכל, ואז הפסיקו כל הנסיעות, אז ישבתי חודשיים בלי עבודה. ואז לא היה ברירה אחרת אלא לעבוד שם. למרות שהיה קשה שם, היו זורקים אבנים על הנהגים, מקללים, ערבים, אנחנו כסח אתכם, לא יודע מה, ילדים קטנים. זה קשה מאוד לשמוע את זה, זה נשאר פה, את מבינה? עד עכשיו אנחנו שומעים את הדברים האלה. כשמדובר בפרנסה זה קשה מאוד. אני רוצה שיתייחסו אליי כי אני בן אדם, לא כיהודי ולא כערבי. זה היה ב-11/12/24, ב-11:30. זה היה קו 291 שנסע מביתר לכיוון ירושלים. יצאנו מביתר, הגענו לדרך חוסן עד הצומת של אל-חדר, ברמזון שם עמדתי שם, ואז הוא נדבק לאוטובוס מצד שמאל, ואז התחילו את היריות. ובאותו רגע את קפואה, את לא יודעת מה לעשות, וזה. לרגע הוא הפסיק. את האמת, אני שקיבלתי את הרסיסים בראש ובגב, אמרתי מה זה, לא ידעתי מה זה. כאילו פעם ראשונה אני נתקל בדבר כזה. ואז היה לי החלטה מהירה, אם זה ככה אני חייב להציל אנשים. היה לי אופציה אחרת, כאילו לרדת מהאוטובוס ולהשאיר את האנשים. שהוא כאילו יעביר עוד מחסנית ויתחיל לראות עוד הפעם. ואז אני אברח. לא, אבל אני בחרתי להציל אנשים. ולנסוע לכיוון המחסום. כי שם חשבתי שזה בטוח יותר. בכוונה אני הגעתי, כאילו עמדתי באמצע, לא רציתי להתקרב לחיילים יותר מדי ולא רחוק. אנשים שהיו בתוך האוטובוס הלכו לכיוון החיילים, פיגוע. אז החייל, דבר ראשון שהוא חושב עליו זה כאילו, איפה הפיגוע, כאילו, בתוך האוטובוס. והתחילו את היריות מכל העבר. כל מי שיש לו אקדח התחיל לירות. אני נפלתי בין הכיסאות להתחבא. והחיילים עלו לאוטובוס, כאילו, לבדוק מה קורה וזה. אז היה מישהו איתי, אמר להם זה הנהג. הוא נפגע בראש שלו. אני ראיתי הילד המסכן הזה שוכב בין הכיסאות. אני ידעתי שהוא נפטר, כאילו. לא חיים היה. זהו, עד שהגיעו האמבולנסים, היריות הפסיקו. אני הצלתי את האנשים כי הם בני אדם, הם חפים מפשע. מה אשמת הילד הקטן הזה שהוא נפטר, אוקיי? זה היה חס וחלילה, עוד פעם אני הייתי גם עושה אותו דבר, גם אפילו יותר. הלוואי שאני יצאתי עם כולם חיים.